כשהיינו קטנים, היו האורחים האחרים מתבוננים בצלחת הסבזי שבמרכז השולחן ופוסקים בהמות הפרסים האלה. עכשיו הם רוכשים אותם בירוקים, בבתי טבע ממוזגים, לצלילי סונטה חרישית, עטורות נוסחאות קוויות מלומדות של מדענים וחוקרי הגנום האנושי. סבזי מודרני. אסתר שקלים נולדה בטהרן. כשהיא בת 4 בלבד, עלתה עם משפחתה ארצה. זה שעברתי למדינת ישראל, זה לא אומר שחייתי רק במדינת ישראל. אני המשכתי לגדול במשפחה פטריארכלית, פרסייה בכל המובנים, וזה באמת ההתמודדות הגדולה שלי, שזינה הרבה מאוד מהשירים שלי. כי מצד אחד גדלתי במשפחה פרסייה, מזרחית, פטריארכלית, שבמרכזה עומדים באמת המשפחה והקהילה. ומצד שני, למדתי בבית ספר בחברה הישראלית, שהיא חברה מאוד חילונית, שמעמידה במרכזה את האינדיבידואל, את ההגשמה הפרטית שלו, גם אם זה על חשבון המשפחה והקהילה. וזה לא כל כך מסתדר. אני גדלתי בארץ בתקופה שבה בעצם שלטה בארץ איזושהי הגמוניה תרבותית שגרסה שכל דבר מזרחי זה בעצם שם נרדף לפרימיטיביות, לשוליות, לבערות, לבורות. במילים אחרות, לאנשים שמעולם לא תרמו שום דבר, לא לעם ישראל, לא לארץ ישראל, למדינת ישראל ולא לעם היהודי בכלל ולא בכלל לאף אחד, כלום. עשו טובה שאלו אותם לארץ, אבק אדם, ופה כבר נחנך אותם, ננסה איכשהו לעשות אותם כמונו. וכשאת גדלה בבית ספר הישראלי, שבו לא לומדים שום דבר על התרבות המזרחית, את לא רוצה להשתייך לפרימיטיבים האלה, את לא רוצה להיות חלק מהם. למרות ההגמוניה האשכנזית ששלטה בארץ, סיימה אסתר את לימודיה התיכוניים בהצטיינות, והחלה בלימודי תואר ראשון להוראה, אך עם השלמת התואר חשה שאין במקצוע ההוראה די עבורה. הוא נקשה כעבור זמן קצר ללימודי תואר שני במוזיאולוגיה, שם גילתה מחדש את שורשיה. בתואר השני שלי הלכתי ללמוד באוניברסיטה העברית ביהדות זמננו, ופשוט חקרתי. ובעצם ראיתי שזה יהדות ותרבות שתרמו הרבה מאוד לעם היהודי, והמחויבות שלי מאז ועד היום, המחויבות שלי זה באמת להנחיל את מורשת יהודי המזרח ויהודי פרס ברבים. ואני הראשונה שכתבתי חומרים על הציונות פרצות המזרח, ממש תיק שלם, ערכה שלמה לתלמידים, למורים ותלמידים. את לימודי התואר השני מאוניברסיטת וושינגטון סיימה אסתר בהצטיינות. ובמהלך השנים, במקביל לעבודתה כמנהלת ומדריכה במרכז למורשת קהילות ישראל, פרסמה אסתר מחקרים רבים, אשר תרמו תרומה עצומה להאדרת והנגשת תרבות המזרח בכלל ותרבות איראן בפרט לכלל הציבור הישראלי. אני התחלתי לכתוב בילדות, כתבתי שירים, אבל אף פעם לא חשבתי שהשירה שלי מעניינת מישהו. התברר לי שאני בעצם פה להמון אנשים אחרים. המון אנשים אמרו לי שאני בעצם ביטאתי ומבטאת את הדברים שהם מזמן מזמן חשבו עליהם והרגישו אותם, ופתאום הבנתי שהסיפור שלי הוא בכלל לא רק שלי. ספר השירים פרי עטה של אסתר, שרקיה, ראה אור ב-2006. כתיבתה הייחודית שהתעמקה בחוויית הזהות הנשית, היהודית והפרסית, הפכה את אסתר לאחת המשוררות הפמיניסטיות המזרחיות הבולטות והחשובות בתרבות השירה הישראלית. ורבים משיריה אף נלמדים בבתי ספר תיכוניים, מכללות ואוניברסיטאות ברחבי הארץ. אני אומרת שבכלל לאישה יש תעצומות נפש וכוחות שמיוחדים רק לה. ככל שאנחנו נרגיש חזקות יותר ומאמינות יותר בעצמנו כנשים, כמזרחיות, כפרסיות, ככל שאנחנו נאמין יותר בתרומה
הפוטנציאלית שלנו לחברה הישראלית, לתרבות הישראלית. אז אנחנו תרמנו גם לעצמנו, תרמנו גם לעם בישראל, תרמנו לעם היהודי כולו.